של המשחק שילחו את הרינה השחקנית ואת שמעת להגיסבר מובן המסך יש פרסים ריבייס חנות הדגל נמל תל אביב ופקטורי 54 ריבייס המסך כבר 4K אבל הקיר אורי ואי אי פיינט של מרלט מהיר נקי ולוע גם אני מהנדסת בכנרת הצטרפו למהנדסי המים של הדור החדש אקדמית כנרת עכשיו ב-Yellow, ארבעה מארזים
מרכזי וואי קופי ב-56 שקלים. אינקרדיבילה. איך קראת לי? אינקרדיבילה. תגמורן. אז קצת יותר קשה להגיע. קלימוביץ' עולה גבוה, בצד הימני של הרשת, רגל אחת מהירה מאוד. וקלימוביץ'. ניסיונות להעביר קצת זמן. סוג של טיימאוט. זה יותר לנשום קצת, לתת לחוס לסרוויסטית לחשוב קצת יותר, אני רוצה לתת את הכדור, להרחיץ אותה. יופי של הגבה של טולינה. בחוץ. לא הוגן. נחתה החוצה, מהקו האחורי, מסירה לא הייתה לו הנוחה. שירוני עובדת בחזרה לספסל, יש משחק בלתם עבורה, אגירה, לוגן, הגיע שתיים, ולוגן! יאללה, זה מדהים. גם לעשות את הקבלה בצורה כזאת, גם לבוא עם הפייפ. וגם דרך החסימה ולעבור. זאת האישה. לוגן תום, עד 38 לוגן תום. עשתה כבר הכל, אבל הדרייב ממשיך. להריץ אותה קדימה. אסימה נהדרת של דיגן רוסקו. אני לא מבינה לפעמים את השיקולים של המסירות. גם אנדרושקו נמצא בצד השמאלי של הרשת, וגם קרדוניס. תפתחי את המגרש, אין מגלית הרבה מה לעשות מולה. קרדוניס ואנדרושקו ביחד בחסימה, זה כן, זה קו מאוד מאוד קשוח. שתיים. שירון. כדור. שירון למעלה. יופי של מסירה של זיברמן. שנייה, היא ראתה שתמר עשתה את ההגנה, היא כבר הייתה ברשת למסור את הכדור, רואים שהן באמת מתואמות. פולינה מאני גם מעל שתי חוסמות עושה את הנקודה הזאת. עולה גבוה, בלי שום פחד. שתיים. יש לה את זה, אקס, תמר שתיים. שזה 9 מאות פסק זמן של... חן הימלפה ברגע לפני שהמערכה הזאת בורחת לגמרי. בדרך כלל זו המטרה של טיימאוט, ככה לגרום לשחקנית בסרב לחשוב ולעשות טעות. 16-10, לוגן תום עם הקבלה, תמר שטיין מגיעה, וטולינה מאלי, אין לי חרוז להמשיך לדבר הזה, אולי עכשיו? חשבתי שאני אוכל לדבר קצת בחרוזים, אבל קטרינה יובנוביץ' לזיגברמן, לוגן תום עובר. כדור נסכולה לתו שזה הולך לקרות. תמר שטיין, אנדרושקו. איזה כדור גדול. אבל הכל מתחיל מההגנה של חיפה. אנחנו רואים קבוצה שבאמת עם נכונות ליפול ולקחת כל כדור. וקטרינה פשוט נמצאת בכל מקום. אנדרושקו. שירון. קוריאה. יובנוביץ'. עולה אצל תמר שטיין. זילברמן למעלה, וזה לא מגיע בתקרה, זה עדיין חי וקיים, עד שבא קטרינה יובנוביץ' ושם הכדור על הרצפה. כדור על הישר, למרות שהיא נשארה חסימה אחד על אחד, היא נחיתה על הישר, בדרך כלל מנחיתות מעדיפות אלכסון, כשעולות איתן חוסמת אחת.
שהגיע מוקדם מדי לכדור וככה
תפסה אותו כבר בירידה. לדעתי מאוחר מדי. זילברמן, שתיים. Thank you.